שלום וברוכים הבאים לסרטון על יצירת של סרטיפיקטים של SSL בלינוקס. אנחנו הולכים לייצר את הסרטיפיקטים בעזרת חבילה שקוראים לה OpenSSL. אני מוודא שהיא מותקנת במערכת והיא אכן מותקנת. במידה והיא לא מותקנת הייתם מקבלים הודעה שמציעה לכם להתקין אותה. וכאן אני... ייצר לי תיקייה שאני אקרא לה SSL ובתיקייה הזאת אני הולך לייצר את הסרטיפיקטים שלי. בואו נעבור לתיקיית ה-SSL, CD SSL. בעצם הפקודה הראשונה שאני הולך להשתמש בה היא פקודה שתייצר לי את הסרטיפיקט SSL. אני מתחיל מסרטיפיקט בתקן RSA ובעצם קובע את גודל ההצפנה. 2048 ביט ואת התוצאה אני אשמור בקובץ k per נקודה k. מצוין, בואו נעשה cut על הקובץ k per נקודה k. עכשיו אני הולך בעצם להוציא רק את החלק שמאפשר לי לפתוח את המידע, כלומר רק את ה-private key. בעזרת הפקודה הבאה open ssl rsa pass in k per out ssl נקודה. K, וכאן בעצם אני מקבל רק את ה-Kee, אני אעשה קאט על SSA-Kee, ובעצם אני מקבל כאן רק את ה-RSA-Private Key בתוך הקובץ. עכשיו בעצם יש לי את המפתח הצפנה, ועכשיו אני בעצם צריך שאיזושהי רשות, תחתום לי על המפתח הזה ולשלב הזה בעצם קוראים לו Certificate Signature Request ואני מייצר את הבקשה הזאת בעזרת הפקודה הבאה OpenSSL, רק מהלשון של Request, חדש וכאן אני רושם את הקובץ Key שלי, את הקובץ עם המפתח. ובעצם את השם שאליו אני מעוניין לשמור את הריקווסט. בשלב הזה אני בעצם נשאל מספר שאלות, למשל הקוד של המדינה, אני ארשום U.S. State או Provines, ארשום New York ו-C.T. ארשום New York. השם של החברה שאני בעצם עבורה, אני רוצה לרשום את הסרטיפיקט, My company. אם אני רושם, נגיד רשמתי והנציתי למחוק, אז אני צריך בעצם לבטל ולהתחיל מחדש, כי הפקודה הזאת היא לא תומכת במחיקה, ואני אתחיל Open. עוד פעם, אני ארשום country name us, state or promise, NY, city, New York, ואת החברה my, my company, organization unit, נגיד אני ארשום IT, וכאן אני יכול לרשום את ה-host name, את שם השרת שאני רוצה בעצם לאבטח אותו בעזרת הסרטיפיקט, אני ארשום כאן local. email address, אני אדלג על השלב הזה, אני יכול גם ליצור פה, להוסיף סיסמה. לבקשה הזאת, אני אדלג על השלב של הסיסמה. עכשיו יש לי כאן בעצם את הקובץ SSL-CSR Certificate Sine Request, אני יכול לעשות לו cut, SSL-CSR, ולראות את הבקשה באופן מוצפן. אני הולך לחתום על הסרטיפיקט הזה בעצמי בעזרת הפקודה הבאה. הנה אני ככה אני open SSL, בעצם את סוג הסרטיפיקט שאני רוצה לקבל בסוף, את ה-signature request, את ה-key ואת הסרטיפיקט שהולך לצאת בסוף. מצוין, עכשיו בעצם יש לי כאן את שלושת הקבצים שאני אצטרך, את הקובץ ה-K פר הראשון אני לא אצטרך, יש לי את הסרטיפיקט, יש לי את ה-request. שבעצם אני לא אצטרך אותו בשרת, ויש לי את קובץ הכי שאני אצטרך להשתמש בו. עברנו את התהליך הזה בעצם בצורה של שלב שלב, איך שהייתי עושה את זה, אם הייתי רוצה לשלוח את הקובץ לחתימה באיזשהו גוף שמאשר חתימות. יחד עם זאת, אם אני רק רוצה לייצר קבצים לשימוש... מקומי, אני יכול להריץ פקודה אחת שתעשה את זה בבת אחת, אז אני מריץ את הפקודה הבאה, OpenSSL request, ואני מעביר פה את האופציה New Key, שיצר מפתח חדש, מעביר את נתוני ההצפנה, ורושם בעצם A כבר ב-Output את קובץ ה-Certificate ואת קובץ ה-Kee, נוצר לי Key חדש. וכאן בעצם אני אצטרך לענות על השאלות שנשאלתי קודם, אני בעצם עונה על התשובות.